גרעין נס ומחזור תפקד. היינו רוצים לספר לכם את כל התורות אותנו מרגע שהתחלנו ועד שהגענו. תחילת הדרך הייתה וכמה חבר'ה שישבו יחד והחליטו להיות גרעין. הדבר לא היה יוצא לבוא למלא השכנוע, העידוד, העזרה, הגיבוש וההכנה של אילון בן יוסף, מדריך הגרעין בתנועה. למרות הקשיים והבעיטות שקיבלנו, אילון נשאר איתנו עד הסוף, עד שעלינו לאוטובוס ועזבנו את העיר. כשנפתחו דלתות האוטובוס, הרחנו את ריח הרפת, ראינו ירוק בעיניים והמון מים. Welcome to קיבוץ מעגן. מתוך השיחים מחייך על טוסטוס, קיסם בין השיניים, שחור, מטולטל, וילדה קטנה בלונדינית על הכידון, הופיע ברנש. הוא חייך שוב, ועכשיו אנחנו מבינים למה. גבירותיי ורבותיי, עמיעד ערב, בעל אב, אחראי בידיום, מרכז ענף אבוקדו, והמקשר הכי טוב שיש עכשיו על הבמה. עמיעד. ערב טוב, את הכל בעצם כבר אמרתי להורים בחדר אוכל. זהו, מה נשאר עוד להגיד? רק לבני הגרעין, שבטח מקשיבים פה מאחורה. אני מקווה שאכן כל מה שניסיתי להעביר לכם, כל הצורת עבודה שניסינו לעבוד, תעבדו לבד, תהיו ביחד, מקווה שזה יעבוד גם בצבא. ולמרות שאולי אתם לא כולכם יודעים, אבל מאחר ואתם קשורים לנוער העובד, אז עושה בברכת הנוער העובד בתור מרכז מחוז לשעבר, עלו והגשימו. תודה רבה לעמיעד. עמיעד הוא זה שמושך לנו בחוטים, הוא מרקיד אותנו כמו בובות. אבל הבמאי האמיתי של התיאטרון, הבורג הראשי, פטיש אוויר אמיתי, שנכנס לא מזמן לתפקידו, הוא מנסה לנהל חיים תקינים בקיבוץ, מלשכתו הקטנה והמרועטת, וכיסאות משובחים שהוענקו לו במטרה על ידי עיריית ירושלים, בתיווך גרעין נס. קצת קשה להקים אותו מהכיסאות האלו, אבל בכל זאת, נמרוד בן יעקב, מזכיר קיבוץ מעגן. חברי קיבוץ מעגן, נציגי התנועה והצבא, הורים יקרים, וכמובן בעלי השמחה, חברי גרעין נס, ערב טוב ושבוע טוב לכולכם. יש לי את הכבוד והזכות לעמוד כאן הערב ולברך אתכם במעמד מרגש זה, עם הגעתכם לרגע, או אתם מכניסים על עצמכם כגרעין. הייתה זו יד הגורל שהפגישה בין קיבוץ מעגן לגרעין נס. שמענו על הגרעין דרך כלי התקשורת, ואמרנו לעצמנו, לא ייתכן מצב שקבוצה של בחורות ובחורים צעירים רוצים לממש את עצמם בתור גרעין בקיבוץ, ואין שום קיבוץ שמוכן לקחת משימה זו על עצמו. אנחנו חברי קיבוץ מעגן, שכולו בעצם בנוי מגרעיני תנועות הנוער, לא נשב מהצד בחיבוק ידיים. כך בעצם התחיל הקשר בין קיבוץ מעגן לגרעין נס. להיות חבר גרעין זו חוויה מיוחדת. זה לא קל, צריך לוותר, צריך להשקיע, צריך לתת מעצמך וצריך להיות פתוח. הדרך היא קשה בהתחלה ונהיית עוד יותר קשה בהמשך. עוד מעט אתם מתגייסים ומסלול הנחל הוא מסלול קשה. אני מאחל לכם הרבה הצלחה בהמשך ואני מקווה שיהיו לכם את הכוחות להתמודד עם כל המצבים הקשים שעוד נכונו לכם בהמשך הדרך. ככל שתתמודדו עם מצבים קשים יותר ויותר, כך תיבנו ותתחזקו עוד יותר. הרבה הצלחה והרבה אהבה ממני ומכל בית מעגן. תודה. בדיבורים כמה אנחנו טובים. כל מי שנכנס לפעילות גרעין פעמיים בשבוע היה רואה זאת במו עיניו. הבעיה של לדבר זו לפעמים הדבר היחידי שאנחנו עושים, אבל העיקר הכוונה.
מתוך מזכירות שעברה משברים והצלחות, יעלה נציג אחד, סדרן העבודה, אחד שאוכל את הכל מכל הכיוונים, ולא תמיד יש מה להגיד או לשיר. אני מזמינה לבמה את חבר מזכירות הגרעין וחבר עוד יותר טוב שלנו, מוטי אלול. ערב טוב לכולם. יש לי כמה דברים להגיד על הרקע שלנו לפני שהגענו לקיבוץ. בתקופה זו לפני שנה הופענו בתור גרעין מול משלחת נורבגית. דיברנו על המקור שלנו, על התנועה שלנו, נוער עובד והלומד. הראינו את מצבנו אז, תיכוניסטים לפני גיוס, ואת העתיד בצבא. על תקופת הביניים לא ידענו מה לומר. כפי שעמדנו אז, לא היה לנו מושג לאיזה קיבוץ אנו עולים, ולא ידענו על התקופה שנקראת של"ת, הכל שמענו רק מסיפורים. אז מול הנורבגים אף אחד לא תיאר לעצמו שנשאר תלויים באוויר ללא קיבוץ, בטח ובטח שקיבוץ אחד בארץ יענה לבקשתנו לעבוד ולחיות אצלנו. הופתענו לאחר חודשיים של סימן שאלה, פרסומים בעיתון על מצבנו העגום, הופיעו אצלנו בכן הנוער העובד 3 מחברי קיבוץ מעגן. עוזי מניס, רובן סמית, מרכז המשק, ונמרוד בן יעקב, שהפך במשך הזמן למזכיר הקיבוץ. עם התגלגלות ההרצאה שלהם כבר התחלנו לפחד מהם ומהשאלת בכלל. עם כל החששות הגענו לכאן לקיבוץ מעגן על שפת הכנרת, והחלה תקופה בלתי נשכחת על דבריה הטובים והקשים. איך זה לחיות עם חברים, רחוק מהבית, מה זו עבודה ובעיקר מה עם חברים. מבוקר לערב חלפה כמעט חצי שנה ואנו מנסים לתפוס בקצות האצבעות מה שנשאר מהשאלה. כשבאף עולה ריח חריף וקרוב של מדים ירוקים, צבא. עכשיו זה הזמן להודות לכולם, להורים, לתנועה, לקיבוץ, לכל בני הגרעין שלי. בתקופה הזו של השל"ת הראשון, זיכרון ראשון מכל החלק הצבאי בחיים, לפחות עכשיו אני יכול להגיד שזהו זיכרון טוב. זהו, נגמר השל"ת ומי יודע אולי נחזור לכאן בשנה הבאה במקום מהאחדות. יש לי כמה דברים להגיד על שני בני גרעין שלנו. מירב שטיבר היא אחת מהם שמסיבות רפואיות היא לא נמצאה איתנו בחודשיים האחרונים וכנראה שלא תתגייס איתנו לצבא. צריכים להודות גם לאבא שלה שהביא לפרסומים בעיתון. והשני הוא שי מזרחי שהצטרף אלינו באמצע השל"ת והחתימה שלו עדיין לא התקבלה. אנו מקווים ששניהם ימשיכו איתנו את כל המסלול ונשאר גרעין טוב כמו שהיינו עד עכשיו. תודה רבה. רגב, רק שתדע שאתה חתיכת מים לך. מה קורה בי, אה? מה קרה היום בעבודה? החלטת ללכת שעה לפני הזמן, אז עשית פרצוף מסכן על רכז ענף והלכת לחדר ראשון. כל העבודה שלך נפלה עליי. אתה רוצה ימי, הייתי עייף. היית עייף. כל שני וחמישי לא עושה לי את הקטעים האלה. די, נמאס, חבר לך
מדבר, אבל לכל דבר יש גבול. אל תעבור הגבולות שלך. רגב, תקשיב שאני מדבר איתך. תראה, יכול להיות היום אנחנו פה בקיבוץ, אבל מחר אני אהיה בצבא, בעולם אחר לגמרי. ושם יזרקו עלינו רימונים מכל כיוון. ואיפה אתה תהיה באמת כשאני אצטרף לך? איפה אתה באמת תהיה כשאני אצטרף לך? אם לא היית איתי היום, כנראה שגם לא תהיה איתי מחר. אני לא סומך עליך, בן אדם. מה, פיליפיני, ארוחה חמה, לא רציתי כלום. וגם את זה? וואי, אם אני אתפוס את הבאדם שגמר לי את המים. וואי, אם אני אקליט את הידיים שלי עליו, נקרא עוד הפנים, נשבור בצלחיים, אף אחד רצה לבחור, עכשיו לבחור את הכלבים. מה חלטת? קלחת?
אולי אתה לא סומך, אצלי הסוף שלך שמור בכספת. אבל יוני, כספת עם 7 מנעולים. בשבילך עם 17. אתה זוכר את המתנדבת ההיא? איזה? הבלונדינית. כן, ומה איתה? היה לי איזה קטע. ואיזה קטע? אתה יודע, קטע! ספר. הייתי אתמול בדיסקו, נראה לי ששתיתי קצת יותר מדי, הכל התחיל להסתובב לי, לא זכרתי איך קוראים לי. פתאום ההיא נחתה עליי, וככה מפה לשם, התגלגלנו על הקשת, ואמרתי, מה זה כאב ראש? ועם הגרב שלה ביד שלי. ואמא שלך. נשבע לך. אבל יוני, שהיה בינינו. 17 מנעולים, לא? טוב, אחי, אני צריך לזוז. יוני, בינינו. זה כל מה שמעתי עכשיו. אבל בינינו, אתה לא מספר לנו? לא מספר. שומע? רם אתמול היה בדיסקו, גמר איזה חצי בקבוק וודקה, השתכר אש. פתאום נפלה מתנדבת הבלונדינית עם הגרט. איזה השמנה? כן, אנחנו מתכוונים לאותה. כל אופן, התחילו שם ככה לעלות על נו, תגיע לעיקר! כן, חכה, אני מגיע. כל אופן, הגלגולים שם על הדשא ככה, העלו לו את השתייה לראש, והיא טבעה מהרגליים ועד הראש. לא למד תחציני? ואמא שלו, אבל לא יודע, שמעתי שהיה שם בלגן. אבל אני לא יודע בדיוק כל הפרטים. יאללה, אחלה, אני צריך לזוז. תגיד, זה קשור למכות? איזה מקום? אתה מה אתה מדבר? מה שהיה אתמול בלילה? לא יודע, שמעתי שהיה שם בלגן, אבל אני לא יודע בדיוק את כל הפרטים. יאללה, אחלה, אני זזתי. ביי. נו, מה העניינים? לא עובדים? גם עובדים. מה עושים חוץ מזה? משהו מעניין? אתה יודע, מדברים. מה מדברים? דיבורים, אתה יודע, מה אוכלים, איפה ישנים, היה אתמול בפאב, מה קרה אתמול עם רם, אבל עזוב, זה לא משנה. נו, אתה סומך עליי? מה, סומך עליך, אבל הבטחתי, לא יכול. למה? אל תספר. עמוס. טוב. את מהגרים? לא. כן, היה אתמול בפאב ושתה. כן. עלה למעלה מתנדבת לדשא, והם התחילו. התחילו? כן, וגם גמרו. פתאום מגיע החבר שלה. בוא, שכן את זה עם ההצעות. בדיוק, התחילו לעוף שם כפות, פיצוצים, בלגנים. המשך ידוע. בואי, היינו בא, אני חייב מה? לאן מותי הלך? סידורים, עניינים, עבודה. תגידי, מה? מה קרה לך? מה קרה לי מה? לא נשמע שום דבר? לא הולך אדם? מה? לא יודע, שמעתי כל פעם, מכות, בוא, על הדשא. מה זה כל השטויות האלה? מי סיפר לך את השקרים האלה? לא אני, שמועות, מגלגלות. אני מבין. לאן אתה הולך? יש לי כמה חשבונות לסגור. ביי. הלו? יוני? מי זה, רם? כן. מה קורה? מה המצב? יוני, חשבתי שאפשר לסמוך עליך. חיפשתי בן אדם לשיחה, מצאתי חוויה בשיחה, איבדתי חבר, איבדתי אותך. שפכנו יחד דם וזיעה, צחקנו והזלנו דמעה, איבדתי אותך בגלל שמועה.
ולא יישאר לי עבודה. מזל שיש קצת חלטורת בקיבוץ הזה. מה אתה רופא? אפשר שמה מה עשית כל היום? לא רק כך, גיבור גדול, בקושי מזיז את עצמך. רק שתדע שאני לא רוצה להשיב, אבל הם הקפיצו אותי מטר גלקסיה לעשות העברה של 500 פרות לשליטה. וכשגמרתי את זה אחרי 6 דקות, הפרות כבר לא הולך. פרות, נו באמת. רק גם בבוקר חילצתי את הטרקטור מהביצה, ואיזה הורדת עליו בננות של 500, 600 שקלות. אז תפסיק לעשות רוח! בננות וטרקטור, משחק ילדים. מתוך שינה אני עושה את זה. אותך, הולך בלילה, בטבריה עם הכיסא. בלילה, בטבריה, אנשים שם בורחים כשהם רואים אותי. נכנסים לחיים שם כמו עכברים, שאני אפחד מהחושך, שאני אפחד מטבריה. עכשיו באמת הצחקת אותי. הצחק, אבל אני צוחק עליך פעמיים. הרי שום דבר לא מפחיד אותי, כלום. גם אותי. חובר את הסופרמנים. אני יותר חזק, תמיד ממך. בכל אופן, סופרמנים. נו! נאמנים היו שלחים. אני עשיתי פה, אני עשיתי שם. יושבים פה כל היום מפקדים כמו שתי מסכנות. קדימה! רק לי! ושם נסתום אותי המפריקה כמו ראי. אולי ככה תוכלו לראות את הפרצוף המסכן והפרזיטי שלכם. נפעת לך בנקודה, אולי תסתום כבר?
אני קורא שמות, אף אחד לא מדבר ומצייץ. מוטי אלול? כן. כן מה? כן, אני נמצא. כן אני נמצא מה? כן, נמצא, כן. אלו שרון? מפקד הוא הלך הרבה. נמצא. אתם כנראה עוד חושבים שאתם נמצאים בקיבוץ, בשלט. רבותיי, פה זה צבא ואתם אפילו עוד לא טירונים. כאן אין אוכל טוב, אין בחורות. כאן אני אבא שלכם, אני אמא שלכם, אני אלוהים. וכדאי שתקלטו את זה, כי אם לא תקלטו את זה דרך הראש, אתם תקלטו את זה טוב מאוד דרך הרגליים. אח שלי, כולכם מקיפים את הבמה הזאת בריצה וחוזרים אחריי. די נגמר לי השלט, די נגמר לי השלט. אומרים שלום לעמיעד, אומרים שלום לעמיעד. אין יותר פה בחורות, אין יותר פה בחורות. מתחילים לתחון שמירות, מתחילים לתחון שמירות. בוא לכולם אכפת, בוא לכולם אכפת. כי אחרת נשארים שבת, כי אחרת נשארים שבת. אולי מספיק כבר לחרטט, אולי מספיק כבר לחרטט. גרעין נס מחזור קופטט. גרעין נס מחזור קופטט. צוות השחקנים, שי מזרחי, רגב סוסיד, יאני אברמוביץ', שרון אלף, איתי כהן, ויקי מוקי, מיכל בר זכאי, אסף הרוסי, ניר פנטר, מוטי אלול, איילת אגנפל, רם מזרחי, ליאת קקי, שפורה, איתי גורן, דן זיו, דן בוקניק, אסנת רורי, מוטי אלול, תאורה, ינאי אילון ויאיר ברקאי. יאיר, אפשר כבר מוזיקה פחות? אני אגיד כמה מילים, אחרי שראיתם את כולם. עבדנו על ההכרזה הזאת ימים וגם לילות. באמת תודה רבה לכולם שהשקיעו מהזמן שלהם
למרות העבודה והדברים הפרטיים, במיוחד לאלה שלא מהגרים, שבאו ועזרו ונתנו יד, פעם יד, לכל מי שנתן לנו את העזרה להרים את הדבר הזה. ותודה גם לכם שבאתם לראות אותנו, להשתתף בשמחה שלנו וללוות אותנו הלאה, עד הסוף. תודה רבה. סיכויים הם ששי ימשיך איתנו בשנה וזה מה שמגיע לו על ההצטרפות שלו באמצע לגרעין. שי בן אדם 10. תודה רבה.